כפי שאתם מכירים אותי, אני תמיד מתחיל עם הפסוק בתהילים שמספר על השמחה. אבל ביום שאנחנו מתאחדים הלבבות שלנו עם התלמידים, עם החברים, עם הרבנים שנפלו, מילה אחת, יש יותר מדי רגשות כשמילה אחת שמחה יכול לתפוס את הכל. גם אנחנו השנה בסימן 20 שנה לנפילה של הרבה מאוד מהתלמידים, בין מתוך בית מדרש, בין בלחימה, בין במקומות אחרים. והמקום של כאב בלב זה, ולא, הכאב תמיד מלווה אותנו. התפללתי עכשיו תפילת מנחה, ועמדתי מול התמונות של הבנים הכל כך אהובים ויקרים, ויכולתי רק לבכות. אבל יחד עם הכאב, יש עוד רגשות. אהבה שרק גדלה כל הזמן, חברות עם המפגשים, הרבה עם המשפחות והאבות של הבנים. ולכן כפתיחה, ולא מצאתי פסוק שיכול להכיל את כל הרגשות, אז נסתפק בנשאיר את זה פתוח. היום, חוף א' כסלב, תפשין פי ג' תהיה שנת פנים גלויות. זה היום עשה השם. הנושא שבחרנו לכבוד הבנים, לכבוד הנופלים, זה אהבת ישראל במבחן. וזה בא מתוך תחושה כואבת, שאחד מהיסודות הכי חשובים של עם ישראל, הכי יקרים שלנו, נמצא מתחת לאיום, וזה האחווה ואהבת ישראל, שיותר ויותר הוויכוחים שתמיד היה בעם ישראל, אבל יותר יוצרים ניכור ונתק שפוגעים ביסוד הקיום שלנו. משהו שממש גם הביא אותי ממש לדמעות, באיזו קבוצת וואטסאפ, היו כמה שדיברו באש וגפרית על כמה אנשים אחרים ששונים באידיאולוגיות, ומישהו בדינות אמר, אבל רבותיי, בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. והתשובה שהוא קיבל היה, גם אני נגד שנאת חינם. אבל אלה שאני שונא, זה לא חינם, מגיע להם. אז זהו, ואנחנו חייבים לרפות. אז לא, ולכן לא רק על אהבת ישראל, אלא אהבת ישראל במבחן. יש כאן, ומסופר לי רבי חסידי, של כל פרשה הוא היה דורש לראות איך הפרשה קשור לבאהבת לרעך כמוך. הגיע לפרשת בלק, אז הוא דרש, בלק ראשי תיבות, באהבת לרעך כמוך. החסידים חשבו רגע, והוא הרב, זה לא מסתדר. אז זה כל נקודה. אהבת ישראל זה גם שזה לא מסתדר. והיום, ואסיים, היום אנחנו, כל עם ישראל בתפילה על מורנו ורבנו, הרב דרוקמן, שבעזרת השם יהיה ישועות גדולות, ועם דמות מופת שמציג את אהבת ישראל, זה רב דרוקמן. אני זוכר רב מרדכי אליהו היה אומר, אני אוהב את כל עם ישראל. איך זה? אני אוהב את רב דרוקמן. רב דרוקמן אוהב את כל עם ישראל. אז איכשהו, אוהב את כל עם ישראל. ואני זוכר שהיו תקופות קשות של ויכוחים נוקבים בעם ישראל. זוכר בתקופת ההתנתקות למשל, שהיה ויכוח כואב ונוקב, ודווקא הוא היה דמות למופת של מנהיגות, שלמרות עמידה איתנה, והבת דעה נחרצת על הדברים, ידע לשמור על אהבת ישראל גם מבחן. אז בזאת השם, היום אנחנו ניתן את הכבוד לבנים, את השותפות עם המשפחות של הבנים האהובים, של הרבנים האהובים שנפלו,
ואולי מתוך השיח הזה, כולנו נהיה שותפים לרבות באהבת ישראל, גם שזה קשה. בראשון הדוברים, ביקשנו מרב יצחק לוי לדבר. אני עוד זוכר כתלמיד צעיר בישיבת הר ציון, הרב יצחק כדמות שמקרינה אהבת ישראל, ועוד תכונה של נאמנות, הרב יצחק עם תלמידיו היה איתנו בישיבה לפני 20 שנה, שהיה את הפיגוע מחרידה, ובנאמות ושותפות גדולה בכאב של עם ישראל, הרב יצחק מגיע כל שנה ולהיות איתנו, אז ביקשנו שלפתוח את הלימוד, את ההתבוננות בנושא שיסוד הקיום שלנו, אהבת ישראל. אני מבקש, הרב יצחק, אם תוכל לפתוח בדברים. ברשות ראש הישיבה, רב ראם, הרמים, משפחות היקרות והתלמידים. כפי שהרב יעקב הזכיר, בעוד חודש ימים, בעזרת השם, פרשת שמות, יהיו 20 שנה לפיגוע בו נרצחו 4 תלמידים כאן. בשבת בה התארחתי עם אשתי וביתי הצעירה, עם תלמידי ישיבת הר ציון בישיבה. זכינו לשבת בתחילת הסעודה עם 4 התורנים שנרצחו. נועם אפטר, יהודה במברגר, צביקה זימן וגבריאל חוטר השם מקום דמה. איזו נעימות, איזו הערת פנים, איזו הכנסת אורחים, איזו אהבת ישראל פשוטה, כנה, מלב אל לב. ותוך כדי הריקודים, אחרי המנה הראשונה ושירה תודו לשם כי טוב כי לא מחסדו, המחבלים התחילו לראות מתוך המטבח לחדר האוכל בעיתות אדירות שמנסים לפרוץ פנימה, והיה מישהו שסגר את הבריח שלא יוכלו לעבור. והמעיל המחורר של ביתי, הפנים השלבות של כל אחד מן הנרצחים, השם מקום דמם, בלילה כשטיפלנו בהם. ברכת הגומל בבוקר כשהגופות מוטלות, מאוד מאוד קשה. ואירוע זה מלווה אותנו כמשפחה, זה קרוב ל-20 שנה, וכן את שיבת עותניאל מציין מדי שנה את כל האירועים בהם נרצחו יושבי בית המדרש הזה. נדיש תחילה לפי עניות דעתי שהנושא הזה שבחרו השנה הוא הנושא המרכזי שאני חושב שצריך להסיק אותנו, מעבר לבחירות, מעבר לשלטון. ברמה הרוחנית זה אחד הנושאים הכי משמעותיים בעת הזאת. הנושא ענק ואני אגע בכמה דברים. לפני שניכנס לגופם של הדברים, אני רוצה לציין ולהעריך את כל הדברים הטובים והנפלאים שכבר מתקיימים. מתוך המגמה הזאת של שיתוף ציבורים שונים, ולו דברים חשובים ויקרים, המפגשים בין ציבור ציוני דתי לבין ציבור חרדי, אני מצטער על הסטריאוטיפים, הלימוד המשותף בכל הלים שונים של ציבור דתי לאומי וחרדי, הקשר בין גדולי ישראל מן הציבור החרדי עם ישיבות ציוניות, הגאון הרב שלמה פישר, זכר צדיק לברכה, ייבדל לחיים ארוכים, הגאון הרב אושר וייס. כשבשיעורי הרב אושר וייס נמצאים מאות ואלפי תלמידים, גם מהציונות הדתית. להבדיל בלוויות של גדולי ישראל מן הציבור החרדי, הרב קניבסקי, הרב עבדיה יוסף, הרב שלמה זלמן, שציבור גדול של הציונות הדתית משתתף כדבר מובן מאליו. כמו כן, יש הרבה מאוד מפגשים בין ציבור דתי לבין ציבור חילוני, מפגשים של תלמידי ישיבות שונות, מפגשים של רבנים,
גרעינים בעיירות פיתוח, בהם מתיישבים, גרים בשכונות מעורבות, יישובים מעורבים, בהם בתי ספר משותפים, תקוע, נוקדים, מעלה שומרון, תל אביב, המקום, ראש יהודי, ישיבות אורות שאול ומעלה אליהו. כל אחד מאלו הוא אור שיש לו אדוות והשפעה ברוכה לאנשים, למקומות, לקהל מישראל. יש כמובן עניין וברכה להרחיב ולהעצים אותם. התורה קובעת בפרשת קדושים, לא תסנה את אחיך בלבביך, הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואתה לך כמוך אני השם. שני פסוקים, ארבעה ביטויים, אחיך, עמיתך, בני עמך, רעיך. יש לבחון כל ביטוי מה הוא בא לברר. ומה הקשר בין תוכחה לאיסור שנאה בלב? ומידר גיסה, הקשר בין איסור נקימה ונתירה למצוות האהבה. כשבשורש הכל, אני השם. כשהראשית חוכמה מתייחס לשנאה, הוא אומר שישנה חס ושלום שנאת הבריות, הוא שונא כביכול על הקדוש ברוך הוא, על שברא אותו וכולנו בנים לשם אלוקנו. כשישנה שנאת חינם בלב, בכל רגע עובר הלא תשנא ומבטל מצוות עשה ואהבת לך כמוך. שורש השנאה הוא פחד שמאיים על האדם. נתחיל בעיון קצר בשנאה ובאהבה, ואחר כך אני אעסוק בסוגיית תיקון תרבות המחלוקת. לגבי הגדרים ההלכתיים של שנאה, מפשט הפסוק, וכך דעת הרמב״ם, השנאה היא בלב. אם ביטא את שנאתו בדיבור או במעשה, בפשטות הרמב״ם לא עובר על העשה הזה. לא עובר על הלב הזה, סליחה. בספר המצוות אומר הרמב״ם שאם מודיע לו שנאתו, עובר בלא תיקום ולא תיטור. השאילתות והרמב״ן מבינים שהוא עובר בין בשנאה בלב, בין הוא מבטא את שנאתו בדרך כלשהי. ואילו המאירי אומר שהנמנע מלהטיב לחברו מתוך שנאה עובר בלב. מכאן שעל עצם השנאה הכבושה בלב אינו עובר. ביחס לציבור, הרמב"ן בפרשת שלח מדבר על קהל שוגג. לגבי יחידים, הגמרא בפסחים וגם בשבת, והרמב"ם בעקבותיהם, על פניו יש שנאה. לכל מי שעובר עבירה, למומרים, למינים, לאפיקורסים, לכופרים בעיקר, ובאופן מובהק לנוהגים בכך ביד רמה. הרמב"ם אגב מבחין הבחנה ברורה בין כל אלו לבין שונאי ישראל. מפורסמים דברי החזון איש, לפיהם הם תינוק שנשבע, ומפני שאין יודעים להוכיח, מצווה לאהוב את הרשעים. בנוסף, אין היום בית דין מוסמך שיוכל לדון את הדינים הללו. גם הרב קוק מתייחס לכך שבדור הזה אין מי שיודע להוכיח, והוא מוסיף כי המינות של היום אינה כמו המינות בימים הראשונים. אין היום אפיקורסים אלא ספקן וטועה. וגם מצידם יש בקשת יושר וצדק, ולא צריך להתייאש. ולכן הלכות כופרים ברמב״ם לא תקפות בימינו בפשטות, ואסור לפעול על פיהם. והרב שם מדבר על חילול השם לעומת קידוש השם. למעשה צריך עיון איך להתייחס לאנשים יחידים שנוהגים ביד רמה, הפועלים לעקור שם ישראל, תורת ישראל, מדינת ישראל, בין השאר פועלים בפורומים בינלאומיים להכפיש את מדינת ישראל. מורי ורבי הרב עמיטל זכר צדיק לברכה טען שמי שמתבייש בפני רב לנהוג כפי שהוא נוהג, זה לא נקרא יד רמה. ברור, כי כל מי שלא שייך לגדר הזה, יש איסור דאורייתא לשנוא אותו. ובאותם מקרים בודדים
שיש לסנוע, מבחינת מסנה השם אסנה, אסור שתהיה בשנאה זו שום שמץ של שנאה פרטית ואישית. וכדבר הרב קוק להרבה שמואל הקטן, שתיקן את ברכת המינים מפני שהוא אמר, מנפול אויביך אל תשמח. וחשוב לזכור את התוספות מסכת פסחים, שהוא אומר שעל ידי שנאתו תתעורר כמים הפנים לפנים גם שנאה אצל חברו, וחוזר חלילה ויבואו לידי שנאת חינם. ומכאן לאהבה. מה כלול במצוות האהבה? הרמב"ם בהלכות דעות, אני מצטט, מצוות עשה מן התורה על כל אדם לאהוב את כל אחד ואחד מישראל כגופו, אהבת נפש, שנאמר, ותה לך כמוך. אז מחד זה לב אוהב, כך דברי הרמב"ן, רצון מלא בהצלחה הבלתי מוגבלת של השני, בלא שום קנאה. מאידך גיסא יש מעשים. בעל ספר אחרינו הוא מדבר על החמלה, לספר בשבחו של הזולת, לחוס על כבודו, לחמול על ממונו, להרחיק ממנו כל נזק. והדוגמאות של הרמב״ם בהלכות אבל, שכולנו מכירים, ביקור חולים, ניחום אבלים, הוצאת המת, הכנסת כלה, ליווי אורחים, שמחת חתן וכלה, שאומר הרמב״ם, כל הענייני גמילות חסדים בגופו של מצוות ודברי סופרים, ואין בכלל קיום של ואהבת לך כמוך אני השם. וכלשון הזהב של הרב קוק באורות הקודש, ממקור החסד צריכה אהבת הבריות להתפרץ, לא בתור חוק מצווה, כי בתור תנועה נפשית פנימית עזה. המעשים צריכים להיות גילוי של רצון עז, של תנועה נפשית עזה. הראייה של הזולת כעבר מגופך, משמעותה אכפתיות אינסופית, שבא לביטוי בכל מה שהזכרנו. דוגמה נוספת מובאת אצל רמו של לב מססו. כיצד לאהוב את הבריות למדתי מעיקר אחד. שאל את חברו בבית המרזח, איוון, האם אתה אוהב אותי? אני אוהב אותך מאוד מאוד, ענה לה. את תדע מה כואב לי, שאל? וכי כיצד הוא יכול לדעת מה כואב לך? ענה איוון, אם אינך יודע מה כואב לי, אינך אוהב אותי באמת. אילו אהבת אותי באמת, היית יודע. אותה שלמדתי עם שיר רמו של לב, כי אהבת הבריות פירושה לחוש בכאביהם וצורכיהם ולישא עמם בצרתם. דרך נוספת להגיע לאהבת הבריות היא עשייה לטובתו. אומר המדרש בארץ הזוטה, אם חפץ אתה להידבק באהבת חברך, הווה נוסן ונותן בטובתו. כפי שראינו קודם בתוספות בפסחים, שפנים, כמים הפנים לפנים זה דבר שהוא יסודי גם על מנת שלא לגרור את האחר לשנאה, זה גם לכיוון החיובי. ורשי אומר בגמרא ביבמות, כמים הללו שאדם צופה בהן ורואה בהן, פנים כפניו, אם הוא שוחק, הן שוחקות, אם הוא עוקם, הן עקומות, כן לב האדם לאדם האחר, אם הוא אוהב את זה, גם זה הוא אוהבו, ואם הוא שונא את זה, גם הוא שונו. הידיעה עמוקה שיש לנו יכולת השפעה משמעותית ביותר איך השני מתייחס אלינו בעקבות היחס שלנו אליו. אנחנו משפיעים על הדבר הזה. כמה מגדולי ישראל, כל אחד בסגנונו, ביטא את העניין הזה. מפורסם שהארי בשאר הכוונות בתחילתם, קודם שאדם מסדר תפילתו בבית הכנסת, מפרשת העקדה ואילך צריך שיקבל עליו מצוות ואהבת לך כמוך, יכוון לאהוב כל אחד מבני ישראל כנפשו, כי על ידי זה תעלה תפילתו כלולה מכל תפילות ישראל, ותוכל לעלות למעלה ולעשות פרי. ובפרט אהבת החברים עוסקים בתורה ביחד, צריך כל אחד ואחד לכלול עצמו כאילו הוא איבר אחד מן החברים שלו. המחשבה הזאת שאתה לא מתחיל להתפלל לפני שאתה מתייחס למצווה הזאת, שזה יהיה חלק מתפילתך, שהתפילה תהיה כלולה, שכולם יהיו בתוך התפילה הזאת. בלשון התניא, אב אחד לכולנה, נקראו כל ישראל אחים ממש מצד שורש נפשם בהשם אחד, רק שהגופים מחולקים. כשהגופים מחולקים, הרב שטיינזלץ נותן
המשלה יפה של הדבר הזה. כשישנו אור שפוגש זכוכית או איזשהו דבר, האור הזה מתפרט לאלפי חלקיקים. אלפי החלקיקים הם תולדה ישירה של האור. אבל אם אתה הולך למקור, יש אור אחד. הגילוי הוא בחלקיקים שונים. מפורסמים דברי רב שמעון שקופ בהקדמה לשערי יושר. אני אקרא קטע קטן מדבריו שהוא באמת מופלא. והוא דן ביחס בין האהבה העצמית של האדם לאהבת הרע. הוא אומר ככה, אם בהשקפה ראשונה רגשי אהבת עצמו ורגשי אהבת זולתו הם כצרות זו לזו, עלינו להשתדל להעמיק בזה למצוא הסגולה מאחד אותם, כי שניהם דורש השם מאיתנו. וסגולה זו היא שיתברר ויתאמת אצל האדם איכותו של האני שלו. כי בזה יומדד מעלת כל האדם לפי מדרגתו. האיש הגס והשפל, כל האני שלו מצומצם רק בחומרו וגופו. למעלה ממנו, מי שמרגיש שאני שלו מורכב מגוף ונפש. למעלה מזה, מי שמכניס לאני שלו בני ביתו ומשפחתו. ואיש הולך על פי דרכי התורה, האני שלו כולל את כל עם ישראל, שבאמת כל איש ישראל הוא רק כאיבר מגוף האומה הישראלית. ועוד יש בזה מעלות של איש השלם, האוש להשריש בנפשו להרגיש שכל עולמות כולם הוא האני שלו. הוא בעצמו רק כאיבר קטן בתוך הבריאה כולה. ואז גם רגש אהבת עצמו עוזר לו לאהוב את כל עם ישראל ואת כל הבריאה כולה. היבט נוסף ביחס המתוקן בין אהבת אדם את עצמו לאהבת הזולת, מובא לידי הצמח צדק בדרך מצוותיך. והוא מסביר את הגמרא בשבת לפיה, אין אדם רואה חוב לעצמו, משמעות הדברים שאין אחות תופס מקום אצלו בכלל. להתפעל מזה. הוא כאילו ענה רואה או כלל, למה? כי הוא אוהב את עצמו מאוד מאוד. כך לא תראה חובות חברך ופשעיו, ובעתך לא תהיה גדולה כל כך, עד שתכסה על הפשעים. בעל ספר העיקרים מסביר את המושג של קריטת ברית, שהיו הרי אנחנו רואים את זה בברית בין המתרים, וכן אצל ירמיהו בימי צדקיהו, שחוצים את הבהמה לשניים. שגם שני הצדדים הם חלק מגוף אחד. וכל אחד מרגיש את הצער של חברו, את החולי של חברו. וזהו, ואהבת לך כמוך. התאחדות האוהב והאהוב. הבן איש חי דורש דבר יפה. הוא אומר שעל ידי אחד יחד עם חברו, משלימים רמח, את רמח המצוות, עשה, ורמח הם אותיות רחם על ידי אהבה בין איש לרעהו. מכל הגדרים והדוגמאות שהבאנו, ביסוד אהבת הרע, אהבת השם. שורש האהבה הוא להיות אחד עם השני, כגמטריה שלה. והמנוע העיקרי להביא לידי ביטוי בעוצמה ובעומק את אהבת הרע, היא בהכרה, בהרגשה ובחוויה שאנחנו אחד. שאנחנו איברים שונים של גוף אחד. וכשם שבאהבתנו ליד ימין של, דאגתנו ליד ימין שלנו, אינה שונה מדאגתנו ליד שמאל שלנו, כך אמור להיות יחסן לזולת. אין ספק שזוהי עבודת חיים המחייבת התבוננות, רצון, עשייה והשקעה בכל מגלי החיים שלנו. אני רוצה להזכיר שבגדול, שוב, יש בזה הכללה, אבל נדמה לי שישנם כארבעה ציבורים מרכזיים בעם ישראל. האחד הוא הציבור שנקרא חרדי, השני הדתי-לאומי, השלישי המסורתי, והרביעי החילוני. ויש מקום לבחון בכל ציבור איך להגביר את שיתוף הפעולה בתוך כל ציבור, על כל הגוונים שבו, ובין הציבורים השונים. במפגשים משותפים של רמים, תלמידים, אנשי רוח, אנשי ציבור, עם השקפות ודעות שונות תוך ניהול המחלוקות, באהבה ואחווה שלום ורעות. בעשייה משותפת לפרויקטים של חסד. ובהעצמת אהבה ואחדות על ידי נתן מקום משמעותי לשונה. תוך כדי שמירה כל אחד על הרחב. כל חיבור כזה יכול לפתוח, להוריד דעות קלומות, ולהבליט את המשותף הרב על השונה. מכאן אני רוצה לעבור לסוגיית תיקון המחלוקת, תיקון תרבות המחלוקת. גם בסוגיה הזאת צריך עיון גדול. מהם גבולות הגזרה?
האם ישנם חלקים בציבור שאינם כלולים בכך? איך להתקרב אהבה כנה לאור הכיתוב הנוכחי באמונות ובהשקפות עולם? על מנת להיפגש בכלי ראשון עם השקפה ואמונה של הצד השני, עלינו להסיר מליבנו את הפחד. מתוך ביטחון כי הסרת החומות תאפשיר להכיר את האנושיות והטוב בצד השני, לצד חילוקי דעות יסודיים ועמוקים. אני רוצה להציע כמה נקודות שיש להקדים אותם לעניין המחלוקות. הנקודה הראשונה היא ענווה. משמעותה יכולת לדון עניינית בכל נושא. בלי אגו, בלי נגיעה אישית, בלי כתר וכבוד שהם לחי עולמים. אותה מידה שאצל המהר"ל מזוהה מאוד עם האמת, כפי שהיא, בלא כל ניפוח ותוספת. החתם סופר בתשובה כותב, שלא יהיה כוונת המתווכחים לנטות דעת חברו לדעתו. ומי שנוהג כך, נוטה מדרך האמת ונוטה אל הניצוח ויצא משפט מעוקל. הדבר השני זאת הקשבה כנה, עמוקה ואמיתית לדעת הצד השני. כשהגמרא מביאה כנימוק את העובדה שנפסקה לך כבית הלל, מפני שהיו מקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. זה לא עניין של נימוס, זה לא עניין של כבוד, זה דבר מאוד לא טכני, אלא להבין לעומק מה בית שמאי סובר, ולהסביר את זה בבית המדרש, ובזה להתחיל, שאתה מתייחס מאוד ברצינות לצד השני, ואתה רוצה להבין אותו לעומקו. אחרי שהבנת אותו לעומקו, אתה יכול גם להציג את דעתך שחולקת. אני רוצה להעיר, חלק מיכולת הקשבה עמוקה, זה לא להיות עסוק כשאני מדבר במחשבות ובדעות, מה אני רוצה לענות לו עכשיו. אלא להקשיב לו הקשבה כנה, שלמה, באמת. מה רצונו? מה מעסיק אותו? מה כואב לו? הנקודה השלישית היא לדון לקו זכות. וכדברי רב נחמן, מתואר רפ"ב, זה לא רק באופן כללי לדון לקו זכות, אלא להבין לעומק שהחולקים על דעתנו, אני אתן דוגמה, לדוגמה בתחום הלאומי, רואים את טובת מדינת ישראל לא פחות מאיתנו, למרות שבדעתנו זה ההפך. אבל הם מתכוונים לקו זכות? הם מתכוונים לטוב? ודבר הרביעי זה הרצון האמיתי לחיבור, לקשר, עם המחלוקות השונות. ומכאן לעצם ניהול המחלוקות, שצריכות להיות ענייניות גם בתוכנן, גם בצורתן, גם במהותן, גם בסגנונן. כולנו מכירים את הדברים המופלאים של הרב קוק, על כך שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. בהם הרב מבאר כי האמת האלוקית היא רבת פנים, והשלום מתגלה דווקא על ידי גילוי הדעות השונות, על ידי שלמות כל הצדדים ביחד, ושמו של הקדוש ברוך הוא שלום. לצד המהירה הזאת מזהיר הרב מסבלנות שגורמת לעצלות בזיכוך הדעות, והרתן עד שתגן על דעות מזיקות. לא רפיון רוח, לא סבלנות מיישננו מפילת הרדמה, כי אם שלום ער וחי. שלושה הוגי דעות הציעו כיוון מעשי לניהול המחלוקות, כל אחד בדרכו ובסגנונו, ואני רוצה קצת להרחיב בהם. אומר רבי יונתן אבשיץ דבר מדהים, והוא אומר שהמדד למחלוקת לשם שמיים הוא כמה אני אוהב את האדם שאני חולק על דעתו. אני חולק על דעתו, אבל אני אוהב אותו. לא פשוט להפריד את הדעת מן האישיות. לבוא ולהגיד, הדעת זה דבר אחד, שם אנחנו חלוקים, אבל האישיות זה משהו אחר לגמרי. אנחנו כל כך מורגלים בזיהוי האדם עם דעתו, וגם להפך, בזיהוי הדעת עם האדם. הצעתו נראית לנו לא פשוטה,
הוא מדבר על דעת. מה יהיה עם אדם שפועל באופן מעשי בניגוד לדעתנו? לא רק יש לו דעה אחרת, אלא הוא פועל לעקור דברים שיקרים לנו. גם שם יש מקום לדון, האם להפריד בין המעשה לבין האדם. כולנו מכירים את האמירה של ברוריה, חטאים ולא חוטאים, בלשון הרב קוק, להילחם על הרע והחטא, ולא על רעים וחוטאים. נדמיין לעצמנו איזה אור יכול היה להיות אם בכנסת או בתקשורת היו מאמצים כלל זה. שהביקורת עניינית שקולה על נושאים ללא פסילת אנשים. גם בעל התניא וגם הרב קוק התבטא בכל אחד בסגנונו. אומר התניא, צריך לסנוא מצד הרע שבהם ולהוא מצד בחינת הטוב הגנוז בתוכם. בלשון הרב קוק, אדם נשחת ראוי לסנאותו רק מצד חסרונו, אבל מצד צלם אלוקים שלו ראוי להוקירו באהבה. ישנו הספד מפורסם של הרב קוק, שנקרא לבמותינו חללים, על שני שומרים של ארגון השומר, שנרצחו תוך כדי שמירתם. שם הסופר עזר הוא זה שפנה אליו, שם הרב ממש כותב בצורה כל כך כנה, מה אתה חושב שזה פשוט לי להספיד אותם? אני אומר בלשוני, כמה טוב שהם מתו על קידוש השם, שאני יכול עכשיו להספיד אותם. כי אם לא כך, לא יכולתי להספיד אותם. ושם הוא מביא ביטוי מזעזע. אחים חביבים סנועים, נשמות קדושות משוקצות, כתומעת הנידה. כמה קשה לאמץ פתרון זה, כמה עמוק ואמיתי פתרון זה. הרי כל אדם מכיר בתוכו חלקים באישיותו, ברצונותיו, במעשיו, יותר מתוקנים, פחות מתוקנים. ואם הוא איש אמת, הוא יאהב את החלקים מתוקנים, ולא אוהב את החלקים הלא מתוקנים, וינסה לתקן אותם. האם כיוון זה אפשרי רק ביחס לעצמנו, ולא ביחס לזולת? בעוונותינו, בזמן מלחמה ובעת צרה, אנחנו באמת יודעים להתאחד. כשנלחנו במלחמה, לא היו חילוניים לחוד, דתיים לחוד, אלא כתף יהיה כתף, בלי שום הבחנה. כך בצבא, כך בעת צרה. להבדיל מיליארד אלפי הבדלות, כשהגמרא מתארת את הפילוג העצום שיש בין עמי ארצות לחברים, שלא נכנסים לחנויות שלהם, ולא נכנסים לבתים שלהם, אבל ברגל כולם חברים. זו תקנה מופלאה. אז אפשר להגיד ישו מדינה מציאותית שגם עמי ארצות בזמן הרגל הם גם ניתרים. אבל לא בודקים. יש חותמת טהרה בזמן הרגל. אמרה בסוף חגיגה, נגמר הרגל, חזר ונאור. נגמר הרגל, חזרה התאומה. מה, רק בשעות של עוד צרה גדולה או להבדיל, בשעת הרגל אפשר להתאחד. יש ביכולתנו בכל מחלוקת להתמקד ולהעצים את המשותף ולא את השונה. ולהיווכח לא פעם שהמשותף גדול מאוד. מורי ורבי הרב עמיטל זכר צדיק לברכה נהג לומר הסבר אחר לקביעה של המשנה שכל מחלוקת שם סופה להתקיים. המהר"ל מסביר, ברור, כל צד יש לו אמת. האמת שלו, האמת שלו. מורי ורבי עמיטל אמר, אם מישהו, הדעה שלו היא לשם שמיים, אין ספק שהוא לא יוותר. אין ספק שיעמוד בדעתו עד הסוף. ואין ספק שהמחלוקת הזאת תהיה לעולם. זאת פרשנות כמובן מאוד מחודשת, אבל האם היא באה לומר שבאמת ככל, כולנו מכירים את דברי הקוצקר שאומר שגם לשם שמיים צריך לשם שמיים. מצטטים את אוגו ברמן שאומר בפרפרזה שהאידיאולוגיה היא היפוכה של הדיאלוגיה. ככל שאתה יותר אידיאולוג, הרבה יותר קשה להתחבר לשני. לא פעם בהקשרים שונים של החיים, על מנת לקבל פרופורציות נכונות, צריך לעלות למעלה, לתצלום אוויר מלמעלה. לא להישאר למטה בתוך הבונקר ותעלת הקשר.
להסתכל על המציאות מלמעלה. ומלמעלה נראית התמונה כוללת יותר, שלמה יותר ולרוב טובה יותר, אם רוצים לראות את הטוב. נדמיין לעצמנו, ואני מאוד מודע כמה אני תמים, נדמיין לעצמנו, כשיהיה מובנה בכל מהדורת חדשות ובכל יומן, שתהיה פינה על הדברים הטובים, על אהבת ישראל ועל החסד ועל הקשר הטוב שיש בין אנשים ועל מעשים ראויים, על עין טובה. אין לי אגב ביטחון, אני לא יודע, מה עומק הכיתוב והפירוט במציאות. האם הציור של התקשורת הוא מציאותי, או שבמציאות הרבה יותר טוב ממה שמצויר בתקשורת. אני לא יודע. נדמיין לעצמנו כי ניתן היה לזמן פורום שהתכנס מזמן לזמן, ובו פוליטיקאים, אנשי רוח, אגות, אנשי ציבור, דנים בסוגיות ציבוריות, רוחניות, חברתיות, לשם ליבון אמיתי, על מנת לראות במה מסכימים ובמה לא. אבל לעשות את הכל מתוך אהבה ואחווה, שלום ורעות. האם עבדה מאיתנו לגמרי התמימות, האמונה בטוב, וביכולתנו להשפיע להוסיף אורה כדעת בית הלל, לעשות הישר והטוב גם במה שהשם לא ציווה כדעת הרמב"ן? אני מאוד משתדל לא להיות במקום הזה, ולהתרחק מכל ציניות ביחס למאמצים כאלו ואחרים לשיתופי פעולה. לסיום דבריי, אני מאמין גדול בלהשקיע בדברים היקרים לך, המשמעותיים לך. ואם אהבת השם יקרה לנו, אהבת הרע מזינה אותה. אם אהבת הרע יקרה לנו, היותנו עם אחד יקר לנו. אם היותנו עם אחד יקר לנו, ניהול מחלוקות בצורה מכבדת, הן בתוכן והן בסגנון, הם ריבוי השלום בעולם. וגילו שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם ששמו שלום. ללא רפיון, ללא חולשה, תוך אמונה גדולה בדרך שבחרנו. עצם העיסוק בנושא הזה יש לו משקל ומשמעות, גם ברמה הפרטית וגם הציבורית. ברמה הפרטית, אהבת הרע עומד למבחן בכל רגע, בזוגיות, ביחסי משפחה קרובה ורחקה, במקום המגורים שלנו, ביישוב, בעיר, במקום העבודה שלנו, בכל מקום בו אנחנו מצויים, בבית כנסת, להבדיל בבנק, בדואר, בתור ברמי לוי, וכן בכבישים. לפני שנים רבות אני פעלתי, ניסיתי לפעול בכל מיני מסגרות על מנת שאנשי תורה ייקחו ברצינות את הנושא של המלחמה בתאונות דרכים. הרי כידוע מספר אלו שנהרגים בתאונות הרבה יותר גדול מכל מלחמות ישראל. זה לא מתחיל באהבת הרע. זה שמישהו רוצה להשתלב ואתה מאוד לחוץ, אתה כן נותן לו, לא נותן לו. בכל הזדמנות, בכל מפגש, בכל דבר, אתה פוגש אנשים. ככל שהדבר יקר לנו יותר, לנו להשקיע בו בלימוד, בהעמקת הרצון והתודעה של אהבת כל אדם בישראל, תוך שאיפה כנה עמוקה לאחדות ולשלום, מתוך הכרה יסודית כי הזולת וכל אחד מאיתנו, כולנו איברים שונים בגוף אחד, עם כל הדעות השונות. מתוך כך עלינו להשקיע באהבת הרע בכל המעגלים שהזכרנו, בפועל, במציאות, בכל עולם המעשה. ברמה הציבורית עלינו לנסות להשפיע שנושא זה יקבל את מלוא ההשקעה ותשומת הלב. יש לי תלמיד שנבחר להיות חבר כנסת, וכבר דיברנו על זה שאני רוצה לבקש ממנו שיקח את המשימה הזאת. שיקח את המשימה הזאת להציף את זה כל הזמן, שזה יהיה נוכח פניהם כל הזמן של נבחרי הציבור. והדבר הזה נוגע לכל הציבורים כולם, ולהתארץ ראש ביניהם. אין לי ספק שבשמיעת דבריי אנשים יכולים להרים גבה ולשאול את עצמם, כמה תמימות, כמה ניתוק מן המציאות? אני מודה בפה מלא, אין לי רצון ואין לי רשות להתייאש. ייאוש מבחינתי הוא לא אופציה. בעומק, ייאוש זוהי בחירה. זה לא שנפל עליך איזה משקל שמשטח אותך. אתה בוחר להתייאש. ואני לא רוצה להיות במקום הזה. מה שהצעתי זה דורש עבודה גדולה למידות, והשקעה תדירית ואמונה גדולה, שכל דבר שטוב שאנחנו עושים משפיע, כל דבר יש לו הדהוד, הוא מכה גלים, הוא יכול לכל אחד ואחד לעשות. וכפי שהרב קוק כותב,
האחריות על המציאות מוטלת על הכל. אך ציבור יראי השם וגדולי הציבור הזה, יש להם אחריות יתרה על הכלל. אצל רבים וטובים, הזכרת המילה סנהדרין בימים אלה נשמעת הזויה. לפני שנים היה לי תלמיד חכם, אברך, שאמר לי, הרב, אני רוצה לפעול להקמת הסנהדרין. אמרתי לו, בסדר. אחרי כמה וכמה שנים חזר אליי, אמר לי, הרב, זה מסובך. זה מסובך. זה נכון. אבל זהו, אנחנו בייאוש מהדבר הזה. שפעם הצעתי לרמים, חבריי, בואו נחשוב כרגע לא על סנהדרין, אבל מה אפשר לקדם? אמרו לי בלשון עדינה, יצחק, אתה השתגעת? תפסיק עם השטויות שלך. כן? אני לא מפסיק עם השטויות שלי, ברוך השם. אני מאמין בזה. שמה שיש בי, אני לא הזוי לחשוב שזה מחר בבוקר, וגם לא מחתיים בבוקר. אבל האם אנחנו פטורים מלעשות תחנות רציניות, כדי שבבוא העת נוכל כן להיות במקום הזה? הניתוק, הפירוד, ולפעמים לא עלינו דברים יותר חמורים, הם הוויה קיימת. אנחנו רוצים לשנות את המנגינה, לשנות את התדר, לרצות להגיע למשהו שונה. זה דורש הרבה אומץ. וגם זה לא פותר אותנו לבחון את כל הדברים שאנחנו במציאות יכולים לתקן. אם נצליח להגיע לכך, שתלמידי חכמים גדולים מכל הגוונים ישבו ביחד, בסוגיות רוחניות, ציבוריות, חברתיות, לאומיות, אחת לזמן, וידעו תוך כדי ניהול המחלוקות בכבוד, באהבה, אחווה, שלום ורעות. יש לדבר הזה ברכה עצומה בדוגמה האישית, גם כלפי שמיה, גם כלפי כלל הציבור, ברמה הרוחנית והחינוכית, שיכולים להגיד לתלמידיהם, אנחנו יושבים ביחד, אוהבים אחד את השני ולא מסכימים. הרי אי הסכמה זה על כמה? היו מסכימים, על 80% ודאי היו מסכימים, 85% היו מסכימים, על 15% היו דנים, ודנים גם כשנשארים בחילוקי דעות, באהבה ואחווה שלום, כמה זה משמעותי ברמה הרוחנית והחינוכית. אני רוצה לסיים בתפילה ותחנונים לקדוש ברוך הוא, שישמע את תפילותינו, ויהיה בעזרנו לחיות יחדיו, כלל עם ישראל בארץ ובתפוצות, באהבה ואחווה שלום ורעות. אני אקרא חלק קטן מקטע מופלא מדברי הרב קוק, שמעבר לבושם המיוחד שבו, אם נצליח במשהו קטן לאמץ על פית מאהבת ישראל שבו, על פית מהבערה העמוקה, מהצימאון הגדול של אהבת ישראל, כחלק מאהבת השם, ואיזה שכרנו. מתוך אותה הרגשה שאני חש אותה עמוק יותר מכל הרגשות החיים שלי, שאתם, רק אתם, רק כולכם, כללכם, כל ישמותיכם, כל דורותיכם, רק אתם אינכם תוכן חיי. בכם אני חי, בכם. אני מוכרח לאהבה אתכם אהבה אין קץ. כל אחד מכם, כל נשמה בודדת, שמכלל כולכם, ניצוץ גדול וחשוב מאבוקת אור עולמים, המאירה לי את אור החיים. אתם נותנים אתם לי תוכן לחיים, לעבודה, לתורה, לתפילה, לשירה, לתקווה. דרך הצינור של הווייתכם אני חש את הכל. אני אוהב את הכל. על כנפי הרוח של חיבתכם אני מתנסה לאהבת האלוהים. והיא מתחוודת לי, מתבררת אצלי, משתלהבת בלבבי, מצחצחת ברעיוניי. בפרשתנו, בתשובה לשאלת יוסף את אחיו, את אחי אני מבקש, הגיד אני לי, איפה הם רואים? עונה האיש, נשאו מזה, מסביר רשי על אתר, הסיעו עצמה מן האחווה. ומה המחיר הנורא שאנחנו רואים בסוף ספר בראשית, ביציאה הזאת מן האחווה. פעם שמעתי את הרב שרקי אומר דבר מאוד יפה, שהתיקון לשנאה הזאת בספר בראשית הוא בספר שמות. כי בספר שמות, כשנאמר, גם הנה הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בליבו. זוהי עבודתנו הגדולה, לדבוק באחווה ולשמוח בליבו של הזולת. ברכת השם על כולכם, שורות וטובות, ישועות ונחמות על הכלל ועל הפרט.